וכל כך מיוחדים. אז יש לנו את אופיר מנאות אשקלון וכפיר מנווה ציון עם 4 נקודות כל אחד. בואו אלינו, הרבה מחיאות כפיים, תקראו להם קצת. יש לנו גם את אבישי מקרמים ואת יונתן מנוף ים עם 4 נקודות. בואו אלינו. עם 4.5 נקודות דביר מנווה ציון ועם 5 נקודות מרים מנווה ציון. בואו חברים. לא אבל. אדום.